בחומש במדבר פרשת חוקת, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה ואת אהרון במצווה מאוד מיוחדת, מצוות פרה אדומה. על המצווה של פרה אדומה אמר שלמה המלך, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. פירוש הדבר ששלמה המלך, שעליו נאמר החכם מכל אדם, לא השיג את היסודות של מצוות פרה אדומה. יתר על כן, אומרים חז"ל, שהיחידי שהשיג את סודות פרה אדומה ועומק עניינה של פרה אדומה זה היה משה רבנו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שבעניין של הפרה אנחנו רואים כמה דברים מאוד מאוד שונים מהסדר הרגיל של מצוות התורה. התורה אומרת, הפרה אדומה חטאת היא. חטאת, הפירוש הדבר, שהתורה מגלה שפרה אדומה למעשה קורבן. אחד ממיני הקורבנות שהיו בבית המקדש. אבל התורה אומרת, אבל המצווה של פרה אדומה שונה מכל הקורבנות במת. כתוב כך, ונתתם אותה לעזר הכהן והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה לפניו. התורה מגלה לנו שאת הפרה האדומה היו שוחטים מחוץ לבית המקדש. מחוץ למחנה, הכוונה מחוץ לבית המקדש, ושחט אותה לפניו, מה הכוונה לפניו? בשעה שהכהן שוחט את הפרה, הוא צריך להסתכל על פתח בית המקדש. וכך היה, כך היו עושים את הפרה האדומה בירושלים בזמן שהיה בית המקדש. היו שוחטים אותה על הר הזיתים, שהיה מול הר הבית, מול בית המקדש, אבל המקום היה ממוקם במקום כזה שאפשר לראות משם את פתח בית המקדש. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, לכאורה אנחנו רואים דבר מאוד מאוד יוצא דופן. פרה אדומה כל מעשה היה בחוץ. אחד מההלכות והכללים היסודיים ביותר בהלכות הקורבנות זה שכל הקורבנות חייבים להישחט בתוך בית המקדש. קורבן, אם היה הכהן שהוציא את הקורבן מחוץ לבית המקדש ושוחט שם את הקורבן, היה פוסל את הקורבן. למה? כי יש מצווה מהתורה שכל הקורבנות יהיו בתוך בית המקדש. רק פרה אדומה, כל מעשיה בחוץ. אדרבה, בגלל שהפרה האדומה, בגלל שזה קורבן, הקדוש ברוך הוא אומר, זה יהיה קורבן יוצא דופן, מיוחד במינו, אך ורק פרה אדומה, כל מעשיה בחוץ, שוחטים אותה בחוץ, שורפים אותה בחוץ, מזים מהאפר פרה אדומה, על התמה בחוץ, כל מעשיה בחוץ. כמובן שכל הדברים האלה הם יסודות מאוד מאוד עמוקים בתיקוני עם ישראל, בתיקוני נשמות עם ישראל. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, על מה מרמזת, מה השורש שאנחנו יכולים להשיג ולהבין בעניין של פרה אדומה. אומר, עבודת הקורבנות הם מרמזים על סדר עבודתו של האדם. כאשר אדם עובד על פי התורה, בקדושה, במצוות, בלימוד, במעשים טובים, בתפילות, כל זה נקרא בחינת הקורבנות שבתוך בית המקדש. אבל אומר רבי נתן, שלפעמים האדם צריך, זה לא האדם עושה את זה מעצמו, אלא משמיים, מוצאים את האדם מחוץ לתורה, מוצאים את האדם מחוץ לקדושה. ואז כשמוצאים את האדם מחוץ לקדושה, אז נעשה התיקון של פרה אדומה. פתאום מסתלק כל האור מהאדם, כל המוחין מסתלקים מהאדם, האדם לא יכול להיות בתוך התורה. זה לא שהוא לא רוצה או לא משתדל, אלא משמיים מוליכים מהלך כזה שהאדם מוצאים אותו מחוץ לתורה, מחוץ לקדושה. בזמן הזה שמוצאים את האדם מחוץ לתורה ומחוץ לקדושה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אז נעשה תיקון שנקרא פרה אדומה. והתיקון של פרה אדומה זה דבר ראשון, מוצאים אותנו החוצה. מה אומרת לנו התורה? ושחט אותה לפניו, שיסתכל עם עיניו ופניו לנוכח בית המקדש. זאת אומרת, צריך לראות את הפתח של בית המקדש. מה זה מרמז? אומר רבי נתן, זה מרמז שהרצון והמחשבה שלנו תהיה, אנחנו רוצים תמיד לחזור לתוך בית המקדש. פירוש הדבר, אנחנו רוצים לחזור לתוך הקדושה. אף על פי שאנחנו עכשיו בחוץ, הוציאו אותנו לעבודות, עבודות חוץ, פתאום מטולטלים בכל מיני עניינים של העולם הזה, זה יכול להיות גם מידות לא טובות ותאוות וכן הלאה, עכשיו אנחנו בחוץ. אבל גם כשאנחנו בחוץ, מה אנחנו מסתכלים, מה אנחנו רוצים בפנימיות של הלב שלנו? רק לחזור בעצם לתוך הקדושה, לחזור לתוך בית המקדש. אנחנו רוצים להיות בתוך התורה, אנחנו רוצים להיות בתוך התפילה. ואם מתקיימים שני הדברים האלה, שמשמיים הוציאו אותנו החוצה, וכל רצונותינו ובקשתנו זה לחזור לבית המקדש, אז נעשה ונפעל הסוד והתיקון של פרה אדומה. אומר רבי נתן, הרי חוץ ממשה רבנו, אף אחד לא השיג את הסודות של פרה אדומה. אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. מה זה הבחינה הזאת? התורה של פרה אדומה, יש תורה,
יש חוכמה, יש אור ויש השגה, היא נעלמת מאיתנו. אומר רבי נתן, כל אדם, כאשר האדם צריך להשיג תורה שנעלמת ממנו, פירוש הדבר שצריך להשיג השגות חדשות, הבנות חדשות, לעלות למדרגה חדשה שבקדושה חייב לעבור את התיקון שנקרא פרה אדומה. אי אפשר להשיג השגות חדשות, תורות חדשות, דברים נעלמים ולזכות לתארה יותר ויותר עמוקה ופנימית, אלא על ידי הסדר של פרה אדומה, שמשמיים מוצאים אותנו ואנחנו שואפים לחזור בחזרה. היציאה החוצה עם השאיפה לחזור, היא מגלה לנו את הסוד של פרה אדומה. הכוונה כמובן באופן יחסי, יש בחינות שנעלמות מאיתנו, שאנחנו לא משיגים אותה, שאנחנו לא משיגים את ההשגות האלה, את ההבנות האלה, את החוכמות האלה, מוצאים אותנו החוצה. על ידי השאיפה שלנו לחזור לתוך הקדושה, על ידי אנחנו זוכים לקבל את המקיפים, זאת אומרת, את האורות הרוחניים וההבנות וההשגות שלא השגנו עד עכשיו. וזה הפעולה שפועלת פרה אדומה. דבר נוסף, כתוב שאחרי ששורפים את הפרה, אנחנו מקבלים תוצר של שריפה. איך קוראים לתוצר של שריפה? אפר, דבר שנשרף, נהיה אפר. זה אנחנו מבינים, שמהפרה נעשה אפר פרה. אבל, וזה כתוב גם בתורה, ושרף את הפרה ולקח מהפרה. זה מובן. אבל בסוף פרשת פרה אדומה, כתוב, ולקח לתמה מאפר שריפת החטאת. שנשים לב, לכאורה והגמרא במסכת חולין באמת שואלת את השאלה הזאת. הרי דבר שנשרף נקרא אפר. זה שהפרה נקראת אפר, נעשה אפר פרה, אנחנו מבינים, זה מובן. הפרה נשרפה, נעשתה אפר. אבל מדוע התורה קראה, בסוף פרשת פרה אדומה היא קוראת, ולקח לתמם מאפר שריפת החטאת. פתאום התורה קוראת לתוצר של השריפה, לא בשם אפר, אלא בשם אפר. והשאלה הזאת היא באמת שאלה מעוררת תמיה. הגמרא במסכת חולין לומדת כמה עניינים הלכתיים מזה שהתורה שינתה וקרא לאפר קרא אפר. וכתוב בספרים הקדושים, כתוב שיש בזה גם סוד מאוד גדול. אם אנחנו נתבונן בלשון, בהתחלה התורה קוראת לזה פרה. לאחר מכן מהפרה נעשה אפר ובסוף אפר. שים לב, שלוש מושגים מגדירים בעצם את הפרה אדומה. פרה, אפר ואפר. אם אנחנו נסתכל, אם אנחנו נתבונן בזה, אנחנו רואים שיש שתי אותיות שחוזרות בכל שלושת המושגים. פי ורש, פר. פרה, אפר, אפר, בשלושת המושגים האלה יש את האותיות פר. יש בזה, כתוב בספרים הקדושים, שיש בזה רמז מאוד מאוד גדול לעניין הזה של הפר שחוזר בשלושת המושגים האלה. בספרי המקובלים כתוב הרבה מאוד על המושג שנקרא פר דינים. פר דינים, הכוונה בכללות, באופן כללי, בפירוש כללי זה כל הדינים, הצמצומים, הגזרות, הדברים הלא טובים שקורים לנו בעולם. התיקון של פרה אדומה זה להמתיק את הדינים, זה להעלות אותם למקום מאוד גבוה. בהתחלה שאנחנו מסתכלים, יש לנו פרה. הפי והרש, הפר, הוא קודם לאות האחרונה. וזה מרמז, האות האחרונה של המילה פרה מרמזת על האות האחרונה של שם הוויה, זה סוד המלכות, סוד הנהגת העולם. וכשיש המושג פרה, מציאות שיש פרה, פירוש הדבר שהפר דינים שולט עכשיו בעולם. מה עושים לפרה? שוחטים אותה. אחרי ששוחטים אותה, מה עושים? שורפים אותה. ואז אנחנו מקבלים אפר. אפר, אנחנו שמים לב, הפר בסוף. מה יש לפני זה? א'. א' זה מרמז על האור האלוקי, או אור האמונה, שזה הכל אור, אמונה, אלוקות, הכל זה באלף, זה מרמז שעכשיו, אחרי שעברנו שחיטה ושריפה, שזה כל הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם, ואנחנו מקבלים את זה באהבה, ואנחנו מקבלים את זה באמונה, הדינים מתמתקים בשורשם, מתמתקים במקום מאוד גבוה, על ידי קבלת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, אנחנו ממתיקים את הדינים, ואז אנחנו ממשיכים אור אלוקי לתוך הפר דינים, ואז פתאום הכל מתחיל להיות ברחמים ובחסדים. הדין מתמתק. המתוק של הדין זה שינוי ההנהגה כלפינו, כלפי עם ישראל, מתחיל להיות רחמים וחסדים. זה אפר פרה, א' מאיר בתוך הפר. אבל התורה רומזת לנו רמז מאוד גדול. אף על פי שכשאפר פרה זה כבר עניין גבוה מאוד, וזכינו כבר להמתיק את הדינים, יש עוד המתקה. עוד המתקה זה להאיר את העין בתוך הפר דינים. המילה אפר כבר מורכבת מעין ופי ורש, זה להמשיך עין בתוך הפר, ומה זה הסוד של העין בתוך הפר דינים?
העין זה ענווה, יש גם מושג בקבלה שנקרא עתיק, עתיק ענווה, מאיר בתוך הפרדינים, ואין לך רחמים וחסדים והמתקה יותר גדולה מזאת. כי כשאנחנו זוכים לקבל מכל מה שעובר עלינו, שזה הפרדינים, זה המצב ההתחלתי, פרה, הפר, דינים שולט על ה-A, על ההנהגה של העולם, ואז אנחנו, שוחטים, מעבירים אותנו, תיקון של שחיטה ושל שריפה, וזה כל מה שעובר עלינו, אנחנו קבלים את כל זה באמונה, אז כמו שאמרנו, יש דרגה של להאיר את האור האלוקי בתוך זה, אבל יש דרגה עוד יותר גבוהה, להאיר ענווה ושפלות בתוך הפרדינים. כשאדם זוכה לכל זה, להשיג את מידת הענווה, הוא זוכה להאיר את המדרגה שנקראת בקבלה עתיק, שזה גם מתחיל בעין, שזה נקרא עצמות האור האלוקי בתוך הבריאה. ואז האדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא בחיבור עצום ונורא מאוד, שנקרא בבחינת ונפשי כאפר לכל תהיה, זה, ועל זה נאמר על משה רבנו שהתורה לא שיפחה את משה רבנו אלא במידה הזאת, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. אדם זוכר לענבה ולהתחבר עם האור, עצמות האור האלוקי, שזה הכל באות עין, ענבה, עצמות, עתיק, כל זה בחינת התחברות של האדם עם הקדוש ברוך הוא בחיבור נצחי. לכן התורה מרמזת לנו בפרה אדומה. פרה זה המציאות שיש גזרות ויש דינים, יש צמצומים, יש איסורים. כשאנחנו מקבלים את זה באהבה, שמוצאים אותנו מחוץ למחנה, ואף על פי כן אנחנו מסתכלים על הקדושה, הרצון, השאיפה זה לחזור אל הקדושה, אנחנו זוכים, ואז אנחנו עוברים שריפה, ואנחנו עוברים שחיטה, וזה כל מה שעובר עלינו. אבל אם נחזיק מעמד, אז אנחנו זוכים לעלות למדרגה שנקראת אפר פרה. אפר, האלף, האמונה, האלוקות מירה בתוכנו, וזה ממתיק את הדינים. ואם נמשיך בדרך הזאת, ובזכות בכוח הצדיק האמת, אז אנחנו עולים לבחינת אפר. אפר ונפשי כאפר לכל תהיה, זוכים להעיר בתוכנו את מידת הענווה, את עצם עצמות האור האלוקי בתוכנו, זוכים לחיבור נצחי עם הקדוש ברוך הוא, ועיקר התיקון של חטא אדם הראשון, וחטאי כל הדורות זה על ידי הבחינה הזאת. שבת שלום.